שלום וברוכים הבאים לאנשי רוח מקריאים פרויקט בן יהודה. היום אנחנו שמחים לארח כבר בפעם השנייה את פרופסור אבנר הולצמן. הפעם אנחנו נקרא מיצירתו של אהרון מגד לרגל ציון 100 שנה להולדתו. אבנר, אנחנו איתך. בבקשה. שלום לכולכם. כשהתבקשתי לקרוא, לבחור יצירה של אהרון מגד כדי לקרוא אותה במסגרת פרויקט בן יהודה, לא היססתי, בחרתי מיד בסיפור איש יהודי, משום שלדעתי זאת אולי הפנינה הכי מזוקקת ביצירתו של מגד, אולי דווקא משום שהיא מפתיעה, היא לא אופיינית למכלול יצירתו. כשאומרים אהרון מגד, בדרך כלל האסוציאציה הראשונית היא דור תש"ח, דור הפלמ"ח, דור המאבק לעצמאות וכולי. ואכן מגד נחשב לאחד מעמודי התווך של הדור הזה, על פי שנת לידתו, על פי המסלול הביוגרפי והספרותי שלו, הוא למשל היה העורך של הבמה הכי נחשבת והכי איכותית של הדור הזה, הלא הוא כתב העת, או שהתחיל כדו שבועון בשם מסע, מם סין א', שהיה אכסניה מובהקת ליוצאי הפלמ"ח. כלומר, הוא ניצב בלב הסצנה הספרותית של התקופה. אבל כשבוחנים את יצירותיו, מיד מזדקר ומתבלט הייחוד האישי שלו. למעשה, כל אחד מהסופרים האלה שחוסים תחת המטריה של דור תש"ח, הוא יותר אינדיבידואל מאשר חלק מחבורה, וזה נכון לגבי מגד באופן מיוחד. אמנם הסיפורים הראשונים שלו הם מבוססים או מעוגנים בחיי הקיבוץ, הוא היה ממייסדי קיבוץ שדות ים, וחי בו עד 1950, וההקשר הכללי שבו הוא פועל, זה בוודאי ההקשר של המהפכה הציונית, של היישוב העברי, מלחמות ישראל, וכולי, אבל בעומק הדברים מגד הוא אינדיבידואל. במקום שאחרים כותבים על גיבורים ומעשי גיבורים, מגד כותב על דמויות של אאוטסיידרים, של נידחים, של תלושים, של אנשים שמחפשים את דרכם, אנשים שבורחים מיהודם. לא מקרה הדבר שהגיבור התנכי הקרוב ביותר לליבו של מגד היה דווקא יונה הנביא, האיש הנס משליחותו, ברומן החשוב ביותר של מגד, החי על המת, לא במקרה לגיבור קוראים יונס, שאפשר לדרוש אותו כיונה נס. הוא גם כתב מסות על הדמות הזאת של הנביא שלא רוצה להיות נביא, וזה לגמרי לא במקרה. הייתי מצביע, כן, אי אפשר לתת כאן הרצאה ארוכה, אבל הייתי מצביע על שני קווי ייחוד בולטים של מגד. קודם כל, אף על פי שהוא צמח וגדל כאן בארץ מגיל 6, ועבר כאן את כל המסלול הקולקטיבי של הדור, הלב שלו היה נתון למימד היהודי, שמסתתר מאחורי הצבר, מאחורי הציוני, מאחורי איש ההתיישבות, והדבר הזה נגלה יותר ויותר. הוא מתעניין בדמויות שבאו משם. זה אגב כבר בהיותו נער, בביקורי סיפוריו ממש. הוא כתב למשל רומן נפלא בשם פויגלמן, שהגיבור שלו הוא משורר יידיש, קשיש ומר נפש, שנושא איתו את כל המסורת של יידיש ושל ספרות יידיש. הוא כתב ספר תיעודי חשוב בשם מסע הילדים אל הארץ המובטחת, שמתאר פרשה אמיתית, מופלאה, של הצלת ילדים שרידי שואה במין פנימייה בצפון איטליה והבאתם ארצה. הוא פרסם למשל רומן בשם עד הערב, שהגיבור שלו הוא מין צבר, צנחן, שנשוי לאישה ניצולת השואה, הוא מתקנא בה וכמעט רוצה ללבוש את זהותה, הזהות של היהודייה ניצולת השואה. זה קו ייחוד אחד, היהודי שבתוך הישראלי. קו שני הוא העניין המאוד מאוד עקשני של מגד בעולם הספרות עצמו כנושא לסיפורים. כבר מאמצע שנות ה-60, מאותו רומן שהזכרתי, החי על המת,
הוא מסב את מבטו שוב ושוב אל הדינמיקה של חיי הספרות, והגיבורים שלו הם סופרים ומבקרים וחוקרי ספרות ומגיהים וספרנים ומהדירים וכל מיני משחקים בטקסטים על גבי טקסטים, למשל רומן בשם הגמל המעופף ודבשת הזהב, רומן סאטירי מאוד מאוד משעשע מ-1983, שבמרכזו עימות בין סופר לבין מבקר. המבקר בא לגור בבית המשותף בקומה שמעל הסופר, והטקטוק של מכונת הכתיבה שלו מוציא את הסופר מדעתו וגורם לו שיתוק. זה ייצוג הומוריסטי קל של עניין מאוד מאוד מהותי למגד, החקירה הפנימית של עולם הספרות שבו הוא בעצם חי. יחד עם זאת, צריך לציין שמעבר לעולם הספרות, מגד היה נטוע בקרקע הארץ הזאת, הוא עלה ארצה מפולין בגיל 6, והתיישב עם הוריו במושבה רעננה, שהיו בה רק כ-20 בתים, 20 צריפים, לא יותר, ואפשר לראות ברבות מיצירותיו את הנוסטלגיה למושבה. הגיבור, שהוא בדרך כלל חי בעיר, מושך איזה חוטים של כוח, של נוסטלגיה, של געגועים לעולם התמים הראשוני, הבתולי של המושבה הארץ ישראלי. וזה כבר מקרב אותנו אל הסיפור שאותו אני רוצה לקרוא. איש יהודי, את הסיפור כתב מגד, פרסם אותו ב-1965, וזה לא סיפור בדיוני, זה בעצם דיוקן של אביו של המחבר, משה דוד גרינברג, שאחר כך שינה את שמו למגד כראשי תיבות של שמו, שהיה המורה הראשון במושבה רעננה. הוא הלך לעולמו ב-1964, והסיפור הזה נכתב ממש מיד אחרי מותו, תחת הרושם של הסתלקותו, ובנו אהרון היה קשור אליו מאוד, על זה אפשר ללמוד למשל מספריו של הבן, אייל מגד, יש לו בספרו ארץ אישה, תיאור מאוד נוגע ללב של איך אהרון מגד פורץ בבכי כשהוא יוצא להלווייתו של אביו, דווקא המגד המאופק, המסוגר, התיר לעצמו איזה רגע של התפרקות או של החשפות. וניתן לראות בסיפור הזה את האהבה העמוקה שמגד רוכש לאביו. הכותרת היא איש יהודי, האב הוא אמנם חלוץ, מתיישב, מורה ראשון במושבה העברית בארץ ישראל, אבל כל עולמו נובע מארון הספרים היהודי, מן הזיכרון היהודי, וזה עולה מאוד מאוד בבירור מן הסיפור. מצד אחד נותן דיוקן מאוד חי, מאוד מפורט, של המושבה העברית בשנות ה-20 וה-30, מצד שני את עומק הזיכרון היהודי שמוטבע בדיוקנו של האב. אני אתחיל עכשיו אם כן לקרוא את הסיפור, שמוקדש כמו שאפשר לראות, בראש הסיפור כתוב לנשמת אבי משה דוד עליו השלום. אבי ישן את שנת הצהריים ופניו אל הקיר, ידו תחת לחיו, קרן של אבק מופז חוצה את חדר הצריף, שלופה כנגד גבו. בחוץ מזמזמים הזבובים בין האסבים. עצי ההזדרכת לאים, כבדים מחום ומאבק. כלב ערבי נם לא נם בצילם. פוקח אפאף, מסקית, עוצם. רחוב החול רובץ כערי. צדות דרדר צמאים שרועים על הגבעות היבשות, נוגעים בשולי יריעות או הולי בדואים העומדים גלמודים כאיזים בצייה. כל דרדר, שמש קטנה שקרניה קוצים. אבי היה כבד פה, מדבר מעט, שותק. ערב אחד לקחני אמו לעין חי. נחוץ היה נפט בשביל הפרימוס ופטיל בשביל האששית, ועוד מרכולת. ושם היה מחסן המשביר. החול היה צונן ותלול. ונעליו ביטקו את קרומו, שקעים שקעים. בחורשת האקליפטוסים שבצד הדרך רחשו עלים, אולי תנים, אולי ערבים, כוכבים של אברהם נוצצו בשמיים, אין מספר, עזים, מצרצרים, יפים הלילות ומיירעים, חדש אבי בארץ, ואני ילד,
רציתי לשאול וקולו יגרש צללים. שתק, דרך ארוכה בחול הלכלך. אחר כך נצנוצי האורות במחבואים. צדרת הכזוארינות האיבשושית. בתים עיקריים, ריח רפתות. במחסן המשביר פנס דולק, מתנועע מקורת התקרה, מפיח צללים לכאן לכאן. מילאו להביא את הפח מחבית ברזל חזקה. עטפו מרכולת בנייר, שילם כך וכך גרוש מצרי, שוקל כל מטבע יקר. נתן בי עין טובה שבנו אני, ואמר, נו, סוכריה, סוכריה כמו נר של חנוכה, אדום וכחול וצהוב מתפצלים, נס כזה. שמתי בכיסי. בחזרה היה אופל עמוק וגבוה, והכוכבים מצרצרים שבעתיים, וליד החורשה, בפתאום, ילל התנים מכל עבר, מקרוב, מרחוק, כמו הילולה של אויבים. אחזתי בכנף בגדו, החול בסנדלי קיים. אין חרב ביד אבי. נטל את ידי, יד רחבה, חמה. בידו השנייה היה הנפט משקשק בפח. אל תירא, אבל השתיקה. בצריף הייתה רצפת אפר מהודקת היטב, חמרה. עכשיו שהיה נפט ופתיל, היה אור, ורעש הפרימוס במטבח מחריש רכשים. ישב אל השולחן, אכל לחם עצב, פניו דאוגות. מדוע דאוגות? שבכתה אמי על הריק ועל סדקי הקירות, ועל השממה מסביב, מילים שלא כמו אותיות רשי, ודי לחכימה. בבוקר, פסי הזהב של סדקי הצריף. מוקדם מוקדם בא קטם אופיר, לפני שנמוג החלום. קיץ של קידר, ערבי יבוא רחוב על חמור, ידי אמי חרוצות, תשפשפנה בגיגית בחצר. מעבר לחצר, בצריף בית הכנסת, רעש עצי מתפללים, לחן שוקע, מלחשש, כל שץ עולה. מניין תפילין ותוטפות וטליתות צהובות, ריחן יושן. מצחים מבהיקים באפלולית בוקר, נהורה של עצמות מתים, ומשהו כחלחל, חברוני, בגידים הנפוחים. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. עברית אשכנזית, עברית יהודית, אומרים ועונים, אומרים ועונים, כהנים, משכן במדבר, נוכח מואב, שם על הגבעה חרוכת הקוצים, יריעות אבו קישק, כלבים מנבחים, אבי לא התפלל. בשמונה יצא ללמד, בחדר פרוץ חלונות, שני ספסלים ושולחן רעוע מעבר למחיצת המתפללים. שבעה תלמידים לו, אחד מישה, רוסי, צהוב בלורית כגוי, בריון אביר בן עיקרים. אחד קזין, נער קלונס מנומש, חיוור, ליבו חולה, קולו רצוץ. מדרום אפריקה הלוהטת בה, ולאביב פרדס בטול, קנים קנים ירקרקים, שורות הולכות רחוק במישור, עד מעבר לוואדי הטורקי. אחד אברום חרומף, גוף רחב שכם, בן עגלון מרוגב, ובת האופה עצובת העיניים, וגרדה האדמונית הגבוהה, שאביה בעל הזקן האדמוני, דובר גרמנית מלומדת. ובביתו עתיק הרהיטים, גלובוסים, ברומטרים, ספרים אדומי גב, זהובי אותיות, מפות שמיים ואוקיינוסים, רב חובל של ספינה על חול, על סרטון במדבר אסיאתי. ודינה, שחורת שיער, סדודית שיער, שחיק שיער לה, לילי, מסתורי, גן עדני. אבי מלמד ספרנו, שלושה וארבעה על ספר, מלמד בראשית, שמות, דקדוק, חשבון, כתיבת הארץ, הנדסה, בראש השולחן, כמו רבי, רבי גלוי ראש, מתרבות הגיע, וממריצות החול ויחצץ שהסיע על לבחי העץ, בסלילת רחוב אלנבי למטה, יומיים בשבוע, והבועות מים מתפקעות בידיו הנפוחות. את הארץ התהלך עוד שם בפולין, לא חדש לו, החול, שדות הקוצים, מניין הבתים מנומנמי החום, חורשי אדמה עיוורים, רק בניהם חדש, מגודלים פרועי קול מתגלגלים בחול. אבי קולו רך, וכשהוא מגבירו פניו מאדימות, משקפיו מתקהים, זהה מבצבצת במצחו. בהפסקה נמלטים השבעה לחצר, מתקוטטים זה על גב זה, מעמידים בקבוק על החול, באמצע ומתחרים בחטיפתו בצוואר. הוא יושב לבדו, הספר פתוח לפניו, עייף קרבות, ידוע עוברת על שערו חולמת ימים אחרים, שלווה.
מחמוד רחב פנים, רחב אבנת, בא בחמורו. מרחוק בא, מקלקיליה שמעבר לדרכים, מעבר לפסי הרכבת שלרגלי ההרים המכחילים. שניים שקים מלאים תבן וביצים, והוא עברית מונה, אחד ואחד, שניים ושניים, שלושה ושלושה. הצל חמורו, אור רגליו רוטט מזבובים, ומחמוד איתי, אבנים בפיו, אבנים בביתנו, אבני משקולת על כפות מוזניו, עוצרות בגדד באבנתו, שילינגים, ועקרות הבית פורסות סמלותיהן ומפרסיהן מתמלאים ביצים לבנות, ביצים ערביות, ותבן הזהב נושר לחול. אמי קוראת, קוטשת זיתים ירוקים על סמיכה, מתקנת למחמוד עברית שלו, שתהה מלומדת, לשון המשנה, ושוב צלצול פעמון בית הספר. אבי לא התפלל, אבל ערב אחד בא מכתב מפולין, קודר קודר, והששית מפויחת. הפך אבי שרפרף קטן, קרא קריאה בדש בגדו, פתח סידור ולחש קינה. אמי אמרה סבא שלך מת, ורעש הפרימוס היה במטבח, וביצה מתגלגלת במי הקומקום. במצודד ערבתי לראות דמעות בעיניו, אבל רק אפאפיו היו צרובים. לא בכה, רק על הסתות נעו בחשי. את סבי זכרתי כמו בחלום, זקן לבן, עגול, שלם, ועיניים צוננות צלולות, מלך בסדר פסח. ובאחד בחדריו חבית יין צימוקים תוסס, וציור של הר הבית על הקיר. ובוקר, בוקר ראשון של פסח, והנה מעל הגזוזדרה כל הגגות לבנים, שלג, שלג, עיר בפולין יהודית, ענפים מעוצבעים בכפור, ושם מעל הגגות צלב, צריח, מרעיד. ובעלומיו היה אבי פנקסן בתחנת קמח על שפת נהר. ובערבים למד עברית, קרא ילג, ספרי תושייה, פינסקר, הרצל. מושבה מפוהקת, בית, עוד בית, עוד, חול עמוק ביניהם, שמש מכה בסנברים, דאגה מעננת את פני אבי, עד מאיב את משקפיו. יוצאו לחצר וידיו לא אמונות מכות בטוריה על האפר. עשב טעון אבק, חלפה סבינית, פוצעת, כף אבז מפורצת, יבלית אקרבית, שיחים חותרים תחת יסוד הצריף, זיעה נוטפת ממצחו, אור ידיו מתקלף, אור תחת אור. הוא חובשן בתחבושות מתעפרות ונושלות, עוגות זבל בחצר, שרופות חמה, וזבובים ירוקים רובצים עליהן מסוממים משותקים. פתאום רגל בהמה עוברת, תחרידה מרבצם, ויפוצו זוהרים באוויר, ומילאו את חלל הצריף בזמזומי זימה. אבי עט עליהם במגבת, ואותנו מזעיק למלחמה, איש במגבתו, מנופה רבה אל מעבר לרשתות הדלת והחלונות, והכה בזגוגיות, בזוויות, באמות ובסיפים. איש מלחמה אבי, ולימים המציא את המחבט, נשק קטל, כף לבד נעוצה במסמרים, אל זמורת ברוש, ויהום בו, הפל חללים חללים אל רצפת החדר, שעה ארוכה מיוזעת. איש מלחמה אבי, פעם ראה נחש שחור שמן, מחליק בין גבבי הקרשים החרבים בקרסולי הצריף. ערב לו, ראה הוא נוצץ, מסתתר, משחיר, מתפתל, היכה בו באיל התוריה ורצץ את ראשו. איש מלחמה, ידיו מלאות פסוקים. נטיות השם, נטיות הפועל, רשי לחומש, מהרשה לתלמוד, ביאליק, אחד העם, קלאוזנר, כשהיה מפזר דור על התרנגולות, נשרו אותיות מבין אצבעותיו. כשמשך באפסר הפרה, היו אבות נזיקין ממעידים את רגליו. עכשיו, בשעת מנחה, כשהחול כתיפתי, שדלקות השמיים דואחות, ובתים מתעטפים אפלולית, היה נכנס לבית הכנסת לומר קדיש יתום. מלחשש בעל פה, פיזום ישן, מורגל להגביה, מורגל להנמיך, כמו אז, שם, כשאביו מאירו באשמורת האחרונה של ליל חורף, ללמוד דף. רק שכאן מניין אחר, שלושה ארבעה עיקרים חורשי שדה, רואה בקר, פעור פה, גר רוסי, מגדל אבזים בין גדרות נצרים, שניים משכילים, והוא מורה לתריסר, שמאחורי צריפות תרנגולות מאפרות בחנפיהן לחטא קינים, ופרה אחת אילונית, יבשה, חדת עצמות, שוק על ירך. והלחם מניין יימצא? פת קיבר שחורה,
מחיר הסולת, השמן, הזיתים, הדג מלוח, אני רואה אותו מהלך, דרכים קצרות וארוכות, ידיו קפוצות מדאגה, מחטט רגליו בחול העמוק, הנשפך אל תלמי האופנים, אל החנות, אל בעלי החוב, אל הוועד, ולשנים על הכביש הארוך עד קצהו למתן שיעורים, להרצאה, ליועץ העצים, לישיבה, ברגליו מביא לחמו, צללים כרוכים בעקבו. אבל הייתה השבת, ערב שבת בפמותי כסף נוצצים, והחלב ניגר להם, בדולח נוטף על בדולח, ויחולו השמיים והארץ על כוס יין, ניצבת כנס רועד על כף יד שטוחה, בטוחה. באותה תנועה פולחנית של הקרבת קורבן, בחלוף הסכין על צוואר החלה, מלאכי שלום, עצובים, זיכרון עיר יהודית בפולין מושלגת, ורוחו של אבי אבא עטופה דפי גמרא גדולים. והיה בוקר שבת, בהיר, שמשי, ניחוחי, אדמה לחה שוקקת מחנות מחנות נמלים שקדניות, עם רב ועצום, נוסעות תבן וגרגרים אל שערי ערי ממגורות, בונות דייק וסוללות, והעשבים חוגגים ניצחון סביה, מסגשגים בכל השדות, קהל גדול וצפוף של כלניות וחרציות ובבונג ושיבולים. קומה גבוהה ודשנה של גבעולים וחותרות ואבקנים נוטפי מור. בוקר שבת, אבי יושב על כיסא בצל עץ הלימון וספר בידיו. אולי גולה ונחר, אולי שפינוזה וזהרים נופלים על פניו. מטבעות מטבעות מבין העלים. והוא מרים את משקפיו אל מצחו ומקרב את הספר אל עינו לבדוק שם הטעות וחוזר ומרכיבם וקורא, הופך דף, מתנת שבת קצרה בין חול לחול. עיניו נעצמות כחום השמש, והספר צונח על ברכיו. אחוז באצבעות צבוטות, צוות. אפאפיו חולמים מרגוע, סוכת דוד עומדת. תלית תכלת מעופפת מבית אביו אל שמי הארץ, ונמתחת כחופה על שדות, פרדסים, על אדמה, לחה רכה מגשם. על שיאות של תלמידים. מנמנם, אך תגרת תרנגולות קולניות מקיצתו, מקימה אותו על רגליו. חש אל הלול, רואה מנקרות זו את זו, מזדרז להפריד בין הנוצות. חשרת אותיות צפופות כענן יבחושים מול עיניו. תרנגולת שברחה בשבת, דוחים אותה עד שתיכנס. קופין את הסל לפני האפרוחים. לקט פאה שכחה, שפינוזה נותר על הכיסא לבדו. צריף ראשון, עירום מבוקש שמש. צריף שני, חוסה בצל הרדופים, זווי דבש, בזבזני פרחים. משאירים עלי משי, סוחת שיחי הדס לרגל גדרו, בוגנביליה סגולה, סרוגת זרועות לופתת קטלה וגגו, תרפת, שוד בצהריים, תבוכי חברון מוטלים בכל הרחוב, חיילים לועזים לבני כובע במבואות המושבה, אבי, ידית טוריה בידו הרכה, יוצא בערב, חוזר חרוך עיניים עם שחר, לילה, ומשפחות משפחות כמו עדת פליטים שרועות על קש ברפת בטון משוריין במושב הסמוך. הילד השחר ערה, צופה מגבוה גבוה על פנים חברות עייפות. צריף שלישי, אביוני, מקקים בזוויותיו, מנטרים, מסתתרים, נמחצים אדם תחת סנדלים. צריף רביעי, במו ידיהם בנו אותו, אמי בעשר אצבעות חרוצות, אבי בפרוטותיו. קרפיף של לבחים פרוקי ארגזים שנתרומם ממסד הבלוקים עד שגמי התפחות ונכון לבית ארזים משוח ששר ולבידיו. דונם מגרש תרשי שלשנים סגסג והפרי עצי לימון, חבוש, גויאבה, שסק, שזיף. אילנות סרק משמר לחזיתו, שבילים ממנו לבית הספר, בית העם, מועדון הפועלים, פלוגות הקיבוץ, גבעות פרחי הבר, החורשה והבריכה שבאמצעה, שמשיטים רפסודות במימיה הדלוחים לאור ירח, על הוולגה שוט ישוטו. בבוקר בבוקר, כשעיני עוד עצלות חלום, איבריי הוזים, אני שומע מבעד לקיר את צעדי אבי באפר החצר, מסיע מריצת שעורים, מגרד לשלשת עופות בציקה בעת כהה פגום, מנקש עשבים שוטים בצלחות העצים. משקה בצינור, נתזים נתזים על עלים מתרססים מזדהרים. מתחתח במעדר, גורר סק ערבי קרסטן אל הרפת,
שעה צפופת מלאכות לפני שירחץ את גופו, יחליף את בגדיו, יתקדש לבית הספר שהמולת תלמידים עולה מחצרו, המורה, המורה. מורה עברי, מי ידע חייך? נקרא לגזרים, בנפשו ייתן קולו, אהבתו מרחם אין לה, כותף אוזניים ערלות ואצבעות נכוות, גואר ונבהל מרוח גערתו. נכנס רענן, צעדיו נכונים, יוצא חבול, נכה רוח, איש מכאובות כל היום, וגם בלילה לא יכבה נרו. בודד בודד ישב על מחברותיו, קורא, מוחק, כאב על בנים. לרגע יגביע משקפיו, משפשף עיניים עייפות אל החלון. החלון אפל, וניבטים בו השלהבת, פניו, השלהבת שפויה, שוקטת, והפנים מצח בהיר, קורן מאור דעת, ועיניים חמות מנחמות, ושפתיים חשוקות החלטה, ניגודו של רוח הסנטר. מעבר לחלון, יבשת ענפים, רח השכול, אפלה עורקת לצייה עד גבעות הבדואים, עד כפרי החמר. ארץ ישראל שלו חמה, אדמתית, פרי העץ ופרי הדעת. מורה עברי, מי ידע חייך? כל נפשו כלואה בכף היד הרושמת בגיר הלוח שומרתי. שמרתי, שומר, אשמור. באצבע העוברת פקוחה על אותיות והיא היום. באגרוף המכה שקט. במבט המייחל לתשובת אמת, ברגליים השלוחות להביא דיו לקסתות, סרגל ומחוגה, מפות האוקיינוסים, שורש של חצה, נטעים לטו בשבט, חרבות למכבים, סרטי הקרן הקיימת, או יוצאות לטיול של שבת עם משפחת תלמידיו, לנוח בחורשה על מרפד דשא עזובי, רך ככתיפה, ריחו ריח מים, בצל אקליפטוסים גבוהי הוד, רמי יחס, תפארת יערים. רך לאחר שנים, כשראשו טור טלגה יישאו לו מנחת תודה בחיוך מבויש, בחורים במדים, קלות בכלי לבן, יפקדו ביתו בשבתות לזכור ימים רחוקים. בהחווה, אחר צאתם, יוציא תצלומי מחזור ישנים, ימחה אבק מעליהם, דמעה מעינו. תנור קטן יש לו להביא בתוכו, גוף חימום כזה שמפיק חום תמיד, לא מרשף, לא מרעש, אך לא יכבה. אין צורך לו בכל דברים. די שישב וישתוק, וחומו שופע סביבו, קורן מתחלת עיניו, שהבהוב קונדסי משחק בהן. בא עליו רוגז, ומשכחו מכוח הספק. בא עליו שמחה, ובמחבואים אימה מפזם לעצמו בלחש. לא בגדולות, לא בגדולות ילך, אבל בהתמדה. מין ביטחון חם יש לו. בהשגחה? לא איש דתי אבי, ולא שומר מצוות, אבל מאמין. יודע שיש עין רואה ואוזן שומעת, וכל דבריו בספר נכתבים. ויש הנהגה לעולם שתכליתה אל הטוב. בעל מוסר הוא מפרקי אבות, מידה שלו, מידה בינונית. עין טובה, נוח לרצות, רודף שלום, מתרחק מן הכבוד, ועוד הרבה מידות המנויות שם. יהודי תנאי הוא, כשבא לארץ ישראל לא צריך היה לשנות בנפשו, זו התורה וזו העבודה, וכן הסתפקות במועט, ואהב את המלאכה והצנע לכת, ויהיה כבוד חברך. כל אותן מצוות שהארץ נתברכה בהן אז, כולן כתובות כבר ומקובעות, קבלה לחלוצים מאנשי כנסתך הגדולה. כזה סוציאליסט היה, לא מן הנביאים, אלא מן המשנה. פנקס הסתדרות לא במגירה, ואחד במאי חג, ושלונסקי משורר של חלוצים. ואלמלא דברים שאינם תלויים בו, אף לקיבוץ היה הולך. אידיאליסט של מוסר יהודי שמתגשם בפנים שונות. פנים כאלה בבית אביו ופנים כאלה במושבה עברית. לא איש דתי אבי ואף על פי כן. בשבת אחר הצהריים, כשהצריף מחומם ומחנק בו, הוא נוטל את שני בניו, אוסרם אל השולחן, פותח לפניהם ספר גמרא כבד, וחופר ראשיהם עליו. בחוץ תופח הכדורגל, על האפר המוקשה, בעוט לגובה אל תחלת בהירה, מעל צמרות ירוקות. נופל ומתגלגל מרגל אל רגל, מקריאה לקריאה, רדוף צעקות. ושם מעבר לדרך, מבהיק צוהב של גולות פרי הדום הגלגל, מקהי השיניים, מבין הופעיו הקוצניים של השיזף, שהידיים נשרטות בהסיכן אותו,
ועת לשלח רגליים יחפות אל מעבי הפרדסים האפלים שריחם יבש, להתגנב אל בריכת בטון עגולה, עינה על מילט, לפרקס במימיה, עיניים לאות דמע, רבי אלעזר חלש, כל לגבי רבי יוחנן, ישכחי דהווה כגנה, מצאו שהיה שוכב בבית אפל, גליה לדרעי ונפל נהורה, גילה את זרועו, ד' וזין מתחלפות, ונהורה הרי זה אור, ראה הוא בוכה, שאלו מה בכית, מה אתה בוכה, מגחך אבי, לשם מה, אני שואל, והוא עונה, אינך רואה כמה אור כאן, כמה יופי, חוכמה, צהר, אהבת אב, אהבת הבריות, לא ההלכה עיקר, אלא הסיפור, הלשון, ההיגיון, דרך הפלפול, החיים הרחבים, לא תתחרט, כשתגדל תבין תבין, האור תחת אור, אור כריכתה האהבה ממורטט את הישנה של הגמרה, כאן במושבה, בפעת השדות, תחת אור הכדור הגמיש המזדחח וצוהל באוויר, תחת אור הגוף הנשרד בקוצים או הנשטף לחלך במים. לא קראנו שמה בשחרית ולא בערבית ולא עד סוף אשמורת ראשונה ולא עד חצות, אבל לפני הנץ החמה, עם עמוד השחר והתרנגולים הקוראים מלול ללול, ידענו להכיר בין תחלת לכריתי, בין חמור לערוד. אם כיוונו לנו לקרות, אם לא כיוונו. ענן האותיות הצפופות המזמזמות בעיניים, עברית וארמית, היה פורח אל השדות, ונזרה עם רוח בין ארבעים קלה, פושט עד לאוהלי אבו קישק, ששם יוסף ואחיו רואים את צון אביהם. לימים גמר בליבו להנחיל תורה לעם כולו, חשוב, ואם חשוב, יש לבטל ענווה מפני העניין. ישב וכתב מכתבים לכל ירושלים, לוועד הלאומי, למחלקת החינוך, לאוניברסיטה בירושלים, שינהיגו קריאת פרקי תנ"ך ברדיו ערב ערב. חימם חלום בליבו שהדליק שובבות בעיניו. בשעות המאוחרות, לאחר שנתפנה ממחברותיו, ישב על העבודה, חילק את המקרא, פרקים, פרשיות, פסוקים, לכל ימות השנה, משמחת תורה לשמחת תורה. רשם, ערך, טורים ומשבצות, סוד כמוס עמדו, דחוהו בלך ושוב, שיבחוהו ודחוהו, עלה לירושלים, התדפק על פתחי גדולים, עשה בשתדלנות. רעיון יפה אמרו, כמה שנים התעקש עד שקיבלו, את כל המכתבים צרר באמתחת, ככלי מלחמה של חייל ותיק. אחר כך כשיצאנו מביתו, עשה שבתות לתורה בשביל עצמו ורעיו, כינס חמישה-שישה חברים שעשו תלמודי קבע, מדי שבת בשבתו, מקרא, תלמוד, קבלה, פירושים, פילוסופיה יהודית. שנים הרבה, עד שנתו האחרונה, כנסת קטנה, מקדש מעט, עונג שבת, בא אל בניו, מספר להם בפנים זיווניות מקצת מה שלמד. אתם בחדש, אני עוד בישן. שאינכם יודעים כמה פנים אפשר לגלות בו, כמה עמקות. מה הוא מביא לי לקיבוץ? אבן גבירול. מה הוא מביא לי לביתי בעיר? הזוהר, אנציקלופדיה של המשנה, לא יזיק לך. יהדות שלו, כל הדורות בחזקת הווה מקופלים בתוכו. מן המקרא עד ביאליק, מן המשנה עד קויפמן. מן האגדה עד אגנון, ללא חיצוי, ללא חלוקות, לא משום יראת שמיים הוא מקיים מנהגים אלה ואלה, אלא משום שכך הוא יהודי, ואף כי סוציאליסט ושוויוני וחבר של מפלגת פועלים, יהדות אינה חולין לו, הכל ממנה ובא, וצורך יש במה שהוא למעלה מן הארצי, שהיא חסד החיים. אני רואה אותו מהלך, דרכים קצרות וארוכות, התיק המרופט בידו, איתים ספרים בו, איתים פריגנו, איתים מתנות, איתים בכלי לינה. דומה כאילו כל דרך חייו עשה ברגליו, מביתו אל בית הספר, אל אולפנים, אל כאן ביתו, ששם הספרים, העצים, באותן רגליים שלאחר התאונה שקרבה את קיצו, אמרו לבגוד בו, והיה גוררן בכבדות, בעקשנות, לא נכנע, לא מתכופף, רגליים צוות, בצקות, כחולות באצבעותיהן קרושות הדם, משקלות כבדים של אסיר תקוות שלא היה בכוחם להעבירו על ביטחונו. אני מכיר את צעדיו מילדות רחוקה, בלילה, שכוב ער על יצועי, עורב להם עד שישמעו מקצה הרחוב, לדעת שהוא חי, קיים, יתקרב, ייכנס, יסגור את הדלת, יסוב את המפתח, והלב ישוב למנוחתו. או בין הארבעים כשהוא חוזר מדרכים עקובות דאגה, מישיבות רוגז, השתדלויות, אלבונות שספג מידי בעלי שררה ותקיפים ממנו,
או עולה מתנשם במדרגות, חיוך רפוי, מסתיר כאב על פניו שנצטמקו, מתיישב אל השולחן, מצפה לבשורות, נחמות, מחריש וחומו קורן. או מתרחק אל הערב, כבד כבד, אור דאוך בעיניו, מנבא קץ, גורל חייו באגרופו הקפוץ, גופו שכחש, עוצר 70 שנה של ספרים, צער אובדן וצער גידול, נופי שלג ונופי שמש, אמונת דעת, או פוסע טועה, מחפש מה, בית מועד שאור בו, אולי בית אלוהים. עכשיו, כשאני בא לביתו, ועומד לפני ארון ספריו, דומה נשמתו צרורה בהם. אלה הספרים שספגו נשימתו, מאור עיניו, שקרא בהם חזור וקרוא, ושנו ועיין, וטיפחם וקדשם. עומדים הם זה סמוך לזה, מדף מעל מדף, מדור בצד מדור, אין יתר בהם ואין יוצא דופן, עולם שלם שהרמוניה בו, הרבה יותר מכ"ד ספרים הכניס לביתו, ומהומה לא הכניס לביתו. שלא כמו אצלנו, שמריבה ביניהם וזול ויקר יחד. בניין אבני גזית שהוא דעת התורה ודעת הארץ, ואהבת לשון ואהבת עם. ותו לא, שלום במרומיו, שלווה בארמונו, אור תמיד נוגע מהם ויוצא על החדר. אור שמש בא מן החלום ונח עליהם. השארת נפשו, אין שלטון ביום המוות, מעין חג, כאילו שבת הגדול.